בוא נעשה שנייה הפסקה מכל הקטע הלימודי, ממשחקי תפקידים או צילום, ואני אראה לכם משהו ממש ממש מגניב, שאולי יעסיק אתכם בעבודה נגיד, אם אתם עובדים באיזה משרד או משהו כזה, ואין לכם מה לעשות, או גם יעסיק את הילדים שלכם. בוא נעשה מטוס, נייר, בומרנג, שחוזר אליכם. עכשיו יש בשביל זה כל מיני שיטות, אנחנו נשתמש בשיטה הפחות מסובכת. אנחנו ניקח דף A4 רגיל, גם אם הוא מלוכלך, לא משנה מה. דבר ראשון, נקפל אותו לחצי. ככה שווה, נפתח אותו ונקפל צד אחד עוד בחצי. בעצם יש לנו צד אחד שהוא רבע. ככה. עכשיו מה שיצא לנו אנחנו נקפל בחצי עוד פעם, שזה בעצם ככה, ונפתח את זה שוב. כשנפתח אנחנו נעשה זוויות, בעצם נקפל את הזוויות האלה לחצי שיש לנו. ויוצא לנו כזה דבר, כמו בית. את הזווית העליונה אנחנו נקפל אל הכפל, ואז נהפוך את זה לצד השני ונקפל לצד השני לשניים, ויוצא לנו כזה דבר. עכשיו החלק האחרון או לפני האחרון זה בעצם לעשות את הכנפיים, זה בעצם הגוף. אנחנו נעשה את הכנפיים עכשיו. אנחנו ניקח את הזווית הזאת ונקפל אותה לכיוון הזה. לא חייב שזה יהיה ממש ישר, אבל כן חייב ששתי הכנפיים יהיו שוות. ויוצא לנו כזה דבר, שזה בעצם גוף המטוס. עכשיו, מה שאנחנו צריכים זה שהמטוס בעצם לא יעוף בקו ישר, אלא יחזור אלינו. אז מה שאנחנו נעשה, זה ניקח פה את הקצוות האלה של הכנפיים, וקצת נקפל אותם למעלה. עכשיו, לא נקפל קיפול לגמרי, אלא נעקם אותם כזה, ככה. עכשיו את ההטסה עדיף לעשות במקום בלי רוח, כי בחוץ עם רוח זה נראה ככה. אז בואו ננסה מה יצא לנו. זהו, זה פשוט לא מסובך, מטוס קטן, קצת הנאה לילדים, לכם. אם אהבתם, תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון, כך שתדעו כל פעם שווידאו חדש יוצא. שיהיה לכם אחלה שבוע.